שלום וטיסה נעימה לכם. פעם ראשונה מאפשרת לנו חטיבה לבנקאות פרטית ובינלאומית בלאומי הצצה מצולמת נדירה למערך המשרת את הלקוחות הפרטיים בעלי עושר פיננסי גבוה באמצעות מרכזי בנקאות פרטית ייחודיים בארץ המיועדים לתושבי ישראל ותושבי חוץ ודרך שלוחות ונציגויות בעשרות נקודות ברחבי העולם. הנה. בנקאות פרטית משמעותה אישית. זה בעצם אחד לאחד. מנהלים את הנכסים הפיננסיים של קהל הלקוחות העשיר ביותר בבנק לאומי. לכל לקוח יש צוות שמורכב מצד אחד ממנהלי קשרי לקוחות, מצד שני מיועצים בכירים שמנתחים את הצרכים של הלקוח ומתאימים את תיק ההשקעות שלו לצרכים הייחודיים שלו. אנחנו מציעים ללקוחותינו מטריה מאוד רחבה של שירותים בארץ ובעולם. The private banking division has international branches at major intersections in London, Luxembourg, Zurich, Geneva and New York. תושבי ישראל שרוצים לנהל חשבונות מחוץ לישראל מקבלים את השירותים האלה באותם מקומות שאנחנו נמצאים בהם. ובסופו של דבר המוטו שלנו זה להיות הבנקאי הפרטי הנבחר של הלקוח, ואני חושב שאנחנו משיגים את המטרה הזאת.